נמל תעופה בן גוריון, סוף אוקטובר 2000 ומשהו. את לא יכולה להכניס את זה פנימה. למה לא? גברת, תזרקי בבקשה את הבקבוק לפח. לזרוק מים טובים? אלה הוראות הבטיחות, מצטער. יאללה, זוזו. אבל הרגע קניתי, תראה, זה עוד סגור. גברת, את מעכבת את כל התור. סבתא, אלו ההוראות. ההוראות. אפשר לחשוב שמשה רבנו קיבל אותן בהר סיני. הנה, תשתה בעצמך, תראה בעצמך שזה לא חומר נפץ. גברת, ביקשתי ממך יפה. חוצפה. רק בישראל. קצת היגיון בחורצ'יק, אם זה היה חומר נפץ, הייתי שותה? באמת, אלו רק מים, תוותר לה על אחריותי. אני לא יכול, תגידי לה לזרוק את זה עכשיו. סבתא, אני אקנה לך בקבוק חדש בדיוטי פרי, זה גרושים. זה לא הכסף, זה הפרינציפ. זכותי לשתות את המים שלי. אני אישה זקנה, את רוצה שאני אתייבש? גברת, תעמדי בצד לפחות, תני לאנשים לעבור. אף אחד לא יעבור אותי בתור. בגללכן נאחר לטיסה. תאשימו אותו, לא אותי. גלוג, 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 גלוג. עכשיו יתמלא לה החיתול. חה, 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 חה. הבחור עם המעיל הירוק מחביא סמים במזוודה. אני בעצם באתי מהציור. תמיד עשיתי קומיקס, גם בתור ילדה, אבל הכלי שלי הוא ציור. זאת אומרת, המקום שבו אני באמת נרגעת, או שם אני כבר ממש בקייטנה של החיים, זה הקטע שאני, החלק שאני מציירת. חלק של הכתיבה הוא איזה מאבק כזה, ואחר כך הציור זה באמת, זה כאילו באמת כבר אני בשדה שלי. והסגנון שלי מאוד השתנה עם השנים. הסגנון שלי היה פעם מאוד, מאוד גרוטסקי ויותר אכזרי, אכזרי, יותר, יותר מעוצב אפילו. והוא נהיה יותר ריאליסטי ויותר רך ויותר... עדיין אני כן, כן שומרת בו הומור בקו, אבל זה כבר משהו באמת שהוא יותר, יותר עדין. אני חושב שזה תהליך שקרה לי גם בכתיבה. ומקורות אבל אני מאוד... זאת אומרת, אני קוראת הרבה קומיקס ומסתכלת, איור כמובן, הייתי גם מאיירת עיתונות הרבה שנים. ובציור הזה, זה כאילו השפעות, שני מקומות של השפעה, יש את ההשפעות של הסיפורים ויש את ההשפעות של הציור שהם הם באמת, יש אפילו יתרון לזה שבארץ אין מסורת של קומיקס, אז זה קצת, קצת נשאב מאירופה, קצת מארצות הברית, קצת מדברים שיש פה, זאת אומרת איזושהי אקלקטיות כדי לגבש שהתגבש הסגנון, שמה שאני היום יכולה לראות כסגנון שלי. אני עושה מלא תחקירים. זה החלק שאני הכי אוהבת, כי הוא הכי קל. אני לא צריכה להמציא כלום. אני צריכה רק לקרוא שאני אוהבת, ולראות סרטים שאני אוהבת, וללמוד דברים חדשים. וזה חלק מאוד אהוב עליי. אני קוראת, עוד פעם, זה תלוי בספר, אבל תלוי מה הנושא שלו, אבל בנכס, בספר הנכס, שהוא התקשר להיסטוריה, אז קראתי הרבה היסטוריה, קראתי אבל גם נגיד סופרים פולנים,
בני זמננו, כי פשוט רציתי, בגלל שהסיפור מתרחש בפולין של היום, ואני לא ידעתי כלום על ההיסטוריה של פולין, למרות שהמשפחה שלי באה משם, אז קראתי אפילו ספרים פולינים בני ימינו, רק כדי להבין איזה מין ארץ זאת, שזה לא יראה לי רק מה שאני יודעת על פולין, מתוך מה שלמדתי במערכת החינוך הישראלית, שזה שואה, שואה, שואה. סך הכל יש שם ארץ עם הרבה אנשים, שהשואה היא רק חלק, השואה היא רק חלק מההיסטוריה של פולין. זה 6 שנים מתוך, כן, על, מאות שנים של... אז להבין את הארץ, להבין את, את האנשים, כדי שאני אוכל לכתוב את זה אחר כך, מתוך הרעיון שלי. כמובן שאין לי אשליה שאני מבינה את הכל ויודעת את הכל, אבל משהו מזה. ובכל... בכל ספר, בכל שקוראים, אז לאט לאט כן מתגבשת איזו תמונה. ועוד דבר שאני מאוד אוהבת לעשות, והוא נורא חשוב, זה לדבר עם אנשים, לראיין אנשים. לראיין אנשים שהם קשורים באיזשהו אופן, או שיש להם מידע, או שהם עבור חוויות דומות, או ש... אנשים שהם מדברים, והם לא משתמשים בקלישאות, זה לא להשתמש, נגיד, מקלישאה שמישהו כתב על אנשים שקראו להם, אלא פשוט... מהחוויה עצמה, וגם אז מגלים דברים שהם מאוד אחרים ממה שאנחנו מדמיינים. כשאני מציעה דמות והיא מתחילה לחיות בתוך הראש שלי, ואחר כך על הדפים, אז יש לה הרבה, עוד המון אינפורמציה עליה, והמון דברים שהם לא, שפשוט אין מקום להכניס אותם. זה כמו להכיר בן אדם. מה ש... וממשיכות לחיות אחר כך. אני יכולה אחר כך... יש לי אפילו משחק עם הבת שלי שאוהבת לשאול אותי, מה את חושבת שהיום, מיקה עושה? את חושבת שאחר כך איזה... איפה, לא איפה הם נסעו בסוף לחוץ לארץ? כאילו מין דברים כאלה שמחוץ לספר סתם בתור איזה שעשוע כזה. תמיד אני מתפלאת כמה אני יודעת על הדמויות יותר ממה שאפילו חשבתי. זה באמת כמו להכיר אנשים. זה קצת כמו שיש שהדמויות יש לך בתוך אתה יכול לראות להיות כל מיני דמויות לא להיות רק אנחנו עצמנו וזה חלק מהכיף של הכתיבה אני חושבת שאנחנו כזו תקועים כל כך בתוך הביוגרפיה של עצמנו בתוך האישיות של עצמנו והכתיבה או ההמצאה של הדמויות מאפשרת להיות אנשים אחרים אצלי יש איזה אצלי על הלוקיישן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה הרבה, זה אופן, זה לא משהו שאפילו תכננתי, אבל שמתי לב ברבות הימים שבסיפורים, בספרים שאני, שבייחוד אלה שאני כותבת בעצמי, אבל גם אפילו אלה שאני מציירת, המקום הוא חלק, הוא אחד מהגיבורים. בנכס, ורשה, המיקום של ורשה הוא היה חלק מאוד מאוד חשוב, העיר עצמה, הבתים, אני גם נוסעת תמיד, אני מצלמת, אני רוצה להכיר את העיר, אני רוצה להכיר את האנשים שגרים שם. בספר יותר מוקדם שלי, קרוב רחוק, תל אביב, הייתה תל אביב וישראל, כמו שהישראל שאני רואה אותה, היא הייתה מאוד מאוד, מאוד, מאוד חשוב, אפילו תחנה מרכזית בחדרה, שהיא אחד באחת הסצנות הרשת שם, זה ממש הציור של המקום, להראות את האווירה של המקום בצבעים שלו, בפרטים הקטנים שלו, שאנחנו בדרך כלל חולפים על פניהם, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושב שזה משפיע על הדמויות, כי אני חושב שחלק, אנחנו מאוד קשורים למקום שאנחנו גרים בו, לתרבות, אבל גם למקום עצמו הוא בעצם הרבה פעמים מכוון את הסיפור. ואפילו בספר ילדים שכתבתי, סעודה עם המלכה, אז שם הלוקיישן של ארמון בקינגהם הוא חלק, הוא תפורה שאי אפשר בלעדיה. שר הטקס נתן את האות ומלצרים נושאים מהגשים ענקיים נכנסו לאולם. הם הגישו חרטובנים ממולאים בשקדים וסלבים ברוטב אננס, פחזניות אספרגוס וסלט סרטנים. סופלי כבד אווז, מרק אבוקדו עם קוויאר, שבלולים ברוויחה, רפרפת, סלט חסה וקנקנים של ינה תזים ורוד. כל הדברים שנינה לא אוהבת. סליחה? יש פסטה עם קטשופ? אני אשאל במטבח. פסטה עם קטשופ לאלמה. הו, רב תודות. בחיי אני כל כך מנומסת.
נינה הביטה מבולבלת בכל המזלגות, הסכינים והכפות המונחים על השולחן. סליחה, באיזה מזלג אוכלים את הפסטה? אין כאן מזלג לפסטה. נינה הייתה מיואשת. היא כבר הייתה ממש רעבה, אבל לא רצתה להעליב את המלכה. מה אעשה? אני יודע, תאכלי איך שאת רגילה. זה קל. הפסטה הייתה מצוינת ונינה נהנתה מאוד. אך לפתע שמה לב ששקט מוזר הסתרר באולם. הרבה פעמים שואלים אותי מה ההבדל בין שאני מאירת למבוגרים או שאני מאירת לילדים. כביכול, יש אנשים שחושבים שאם זה לילדים, אז צריך באיזשהו מקום לעשות איזה, להוריד את הרמה, או לעשות דברים יותר ברורים, או גם בטקסט, כן? אבל אני אומרת גם על הציורים, כאילו צריך לעשות להם את זה אחרת, כאילו זה יצורים אחרים. הגישה שלי היא אחרת. אני חושבת שאין הבדל, זה בני אדם. זאת אומרת, המטרה שאי אפשר לרדד להם את האומנות. זה לא שהאומנות לילדים היא צריכה להיות חינוכית, כי ילדים צריך רק ללמד אותם. זאת אומרת, אומנות זה מלמד, ואומנות זה מחנך. וכמו שאותנו כמבוגרים, שאני קוראת ספר היום, אני גם כן מרגישה שאני לומדת ומתחנכת. מצד שני, ילדים מעניינים אותם דברים אחרים. זאת אומרת, זה כמו כשאני מציירת לילד, אני חושבת, מה יעניין אותו? מה הוא יאהב? לא מה הוא יאהב ברמה של להתחנף אליו, אלא מה החיבור בינינו? מה מעניין אותי וגם מעניין אותו? כמו שאני באה לדבר עם ילד, אז אני באה לדבר עם כל בן אדם. כל בן אדם שהוא, אני חושבת, מנסה למצוא מה נקודת החיבור שלנו, איפה אנחנו יכולים לתקשר. מחפשת איזה נושא עניין משותף. וגם כשאני באה לצייר לילדים, אז זה בעצם איזשהו סוג של תקשורת, איזשהו דיבור בשלט רחוק עם מבוגר או עם ילד, ומתוך הנקודה הזאת אני מציירת.